אם אתה לא יודע לקבל טעויות של אחרים, היהודי יקר. אם אין לך את החוכמה, בינה ודעת, לדעת שבני אדם עושים טעויות. תפסיק לשפוט בני אדם כמו מטורף על כל טעות שבן אדם עושה, אתה קופץ עליו כמו אריה. גם כשאתה תעשה טעות, אתה תכעס על עצמך. ואין לכם מושג כמה אתם מזיקים לנפש שלכם, כמה אתם פוגעים בשמחה שלכם, כמה אתם פוגעים באושר הפנימי שלכם, נשים יקרות, כשאתם כועסות על עצמכם. אדם שלא יודע לקבל טעויות של אחרים, הוא לא יודע לקבל טעויות של עצמו. כשאתה לא יודע לקבל טעויות של עצמו, קוראים לזה, הפסיכולוגים היום, אדם שחושב שחור לבן. מה זה שחור לבן? או שאתה עושה את זה מושלם, או אל תעשה את זה בכלל. עשית טעות, אתה לא שווה כלום. זה אדם שכל העולם שלו חייב להיות מושלם. אדם כזה הוא גאוותן, ואדם כזה כתוצאה מהגאווה שלו הוא כעסן, והכי גרוע הוא ייכנס גם לדיכאון בגלל זה. אני לא מפחיד, אני אומר לכם שזו המציאות. למה הוא ייכנס לדיכאון? כי הוא פשוט לא יכול לסבול את הטעויות שלו. הוא לא יכול לסבול את החוסר שלמות שלו. אני מיסטר פרפקט, אני לא הצלחתי במבחן, הוא כועס על עצמו. אני לא הצלחתי למסור שיעור כמו שצריך, לא הצלחתי בחיי הנישואים שלי, לא הצלחתי בחינוך הילדים שלי. אתם יודעים כמה אנשים אני רואה בעיניים שלי, באים אליי, שילדים שלהם יצאו לתרבות רעה, ואני רואה שהאגו שלו פגוע. האגו שלו פגוע, הכבוד שלו פגוע. לא הצלחתי בחינוך הילדים. נשמה, אתה גאוותן, ואתה גם לא מכיר את בורא עולם בכלל. אם בורא עולם הביא לך ילד שיש לו ירידה רוחנית, כך גזרה חוכמתו יתברך. אתה לא בתמונה, תקבל באהבה, תוריד לראש, תגיד תודה רבה, תנשק את הילד. נשק את הילד. הכעס נובע מחוסר הכנעה כלפי הקדוש ברוך הוא. מחוסר הכנעה כלפי ההנהגה שלו לחיים שלנו. איך שהוא מנהיג לנו את החיים. ילדים צריך לחנך. ילדים לא עשו שיעורי בית, עשו בלגן בבית, לא אכפת להם, אמא לא בבית, הם מזלזלים בהכל. צריך לחנך. לא בכעס. כעס לא מחנך, כעס פוגע. כשאני בא לבן אדם, ואני עובד על זה, יש דבר אחד שקיבלתי על עצמי, אני לא מהיר לאף אחד. כי אני כועס, אני לא שולט על עצמי. כשמישהו מדבר בבית הכנסת, אני לא מהיר לו. כשמישהו מדבר באמצע קדיש, אני לא מהיר לו. אם אני לא מצליח כבר לשלוט על עצמי, אני יוצא החוצה. למה? לימדו אותנו חז"ל כלל גדול. הוכח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אומרת הגמרא, אנחנו חייבים להוכיח. אני חייב לחנך את הילדים שלי, אני חייב גם להוכיח את אשתי אם היא עשתה דבר לא בסדר. אני חייב. אתה חייב להוכיח אותי אם עשיתי טעות. אבל אם הוא ייפגע ממך, אל תוכיח. ולא תישא עליו חטא. אם מתוך התוכחה הזו אתה פוגע בו, אל תישא עליו חטא. תחשבו בבית הרבה פעמים בין בני זוג. בת כועסת הביתה, לא לדבר. כל אחד ייכנס לחדר שלו. להירגע, להירגע, בשעת כעס לא שולטים על הפה. בשעת כעס, השם ירחם, מוציאים שטויות כאלה מהפה, השם ירחם ויציל.